טוב, זה לכולם, והיום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עגילים. אוקיי, דבר ראשון צריך פלייר וקאטר. לא בטוח שאני אשתמש בקאטר, אבל אני שם אותו פה למקרה שאני אצטרך. עיגול כזה. הדבר הזה לעגילים. וחרוזים. טוב, אז אני אקח 2 כאלה ואחזור לכם. טוב, אז הנה לקחתי כאלה 2. שים את זה פה. וניקח עיגול. הנה. ויש פה פתח, אז לוקחים את הפלייר ופשוט מתחילים לפתוח. הנה, פתחתי, ומשחילים חרוזים שאתם רוצים. אז אני עכשיו אשחיל ואחזור לכם. טוב, אז הנה שמתי 2 פנינה לבנות קטנות, ועכשיו לוקחים את זה ופשוט משחילים לזה, לעיגול הקטן הזה. משחילים, לוקחים את הפלייר וסוגרים. רגע, הנה סגרתי, ויש לנו עגיל. אוקיי, ועכשיו נעשה ככה גם בשני. טוב, אז הנה 2 עגילים מוכנים, ואל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הכפתור הפעמון ולתת לייק. ביי יוש.